נלמד שיחה, לא לדפוק על השולחן אמרו לי, זה עושה רעש במצלמה, מזיז את המצלמה. היום אנחנו הולכים ללמוד שיחה שהיא מליקוטי שיחות חלק תתבר, והיא קשורה לחנוכה, בגלל שאנחנו נמצאים, כן, תוכלו לראות על המסך, אנחנו נמצאים יומיים, נכון, היום שלישי בערב, רביעי בערב, ביום חמישי בלילה אנחנו מדליקים נר ראשון של חנוכה. כשאנחנו נמצאים יומיים לפני חנוכה, אז זה בעצם הכנה, זמן להתכונן לחנוכה. אנחנו נלמד שיחה של הרבי מי תפשין חפדלד. שיחה חמודה מאוד. נסתכל בפנים עכשיו. לפני כן אני אקדים לזה משהו. כתוב שנדמה לי שזה רבי זושה אמר שלעשות תשובה, תקנו אותי אם אני טועה, אבל נדמה לי שזה הוא כתב שלעשות תשובה זה דבר מאוד קשה. ואז הוא מפרק את המילה תשובה לחמשת האותיות שלה, ו וככה שלב אחרי שלב אחרי שלב, כשבעצם האות האחרונה, ה', היא בעצם הטופ של הסיפור הזה, וזה נקרא, הצנה לכת עם השם אלוקיך. כאילו, בכל המהלך של התשובה, בסופו של דבר, אז הטופ, ה-C, זה בעצם לעשות, כאילו, איך זה נקרא, עצנה לכת עם השם לוקחה, שאתה תעשה את הדברים בלי שאף אחד ידע. זאת אומרת, אתה לא עושה את זה בשביל שום, אין לך שום פוזיציה. ככל שאתה מטרל את הפוזיציה שלך, אז הקשר שלך, אתה עושה את הדבר הזה מנקודה יותר אמיתית, ובאמת הדבר הכי קשה. בעיקר בעידן שלנו, שכל דבר הוא מתועד, מתוקלט, מתוסרט, מקופצץ, ואיך שאתה בעצם עושה משהו, כבר חצי עולם יודע מזה. וחצי השני ידע מזה עוד כמה דקות, אבל קשה מאוד לעשות היום דברים ולשמור עליהם בינך לבין עצמך. חיים וחיים. אז למה אני מספר לכם את הדבר הזה? מה זה קשור לסיפור שלנו? כי קראתי את השיחה הזאת קודם וראיתי בעצם שהרבי הולך לדבר פה על צורת ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, הדרך שהוא מנהיג את העולם הזה, והדרך בעצם המופלאה ביותר שלו, הגבוהה ביותר, שם מתגלה העצמות, זה בעצם, עצמותו לדוח מתגלה דווקא בעולם הבלתי, כן, הכביכול פשוט ורגיל שלנו. זאת אומרת, תכף ניכנס בפנים ונראה את זה בפנים, אבל בעצם הוא מדבר על המעלה הגבוהה שבדבר הזה. בכלל, אנחנו רואים לאורך כל ההיסטוריה ש עצנה לכת עם השם אלוקיך, כשבן אדם פעל באופן כזה שהוא לא עושה את זה מתוך איזושהי פוזיציה, הוא עושה את זה רק משהו שהוא בינו לבין הקדוש ברוך הוא בלבד, בדרך כלל התוצאות, ההשלכות של הדברים האלה היו יוצאות דופן. אחד הדברים הראשונים שאנחנו מכירים זה עקדת יצחק לדוגמה. בדרך כלל אומרים שבעקדת יצחק, אחד הדברים שזה יש להם כזאת מעלה גדולה, זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים בחשבון שכשהקדוש ברוך הוא אומר לך מה לעשות, אפילו אם זה, לא יודע מה שזה לא יהיה, במקרה הזה זה לעקוד את הבן שלך, את יחידך אשר אהבת, אבל בגלל שהוא דיבר איתו בכזאת צורה ברורה, אז אומרים שזה לא היה ניסיון של אברהם אבינו, ויש הרבה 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 הסברים לדבר הזה, אבל אחד הדברים שאומרים, זה שפשוט אברהם אבינו היה בלי קהל, הוא היה בינו לבין עצמו. כשהוא נמצא אצל נמרוד מול כבשן האש, אז שם היה לו צופים רבים. כשהוא עמד בהר המוריה להקוד את הבן שלו, אז בעצם שם אף אחד, אם הוא היה אמור לעשות את המעשה, אז אף אחד לא היה יודע מזה, וזה רק בינו לבין עצמו, בינו לבין הקדוש ברוך הוא. והמעלות שאנחנו רואים, עד היום אנחנו מזכירים את עקדת יצחק כל בוקר, כי זה הפתח שלנו, זה הכרטיס כניסה שלנו בעצם לדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה הזכרת האבות. אז זה דוגמה אחת, יש את הדוגמה המפורסמת מהבעל שם טוב לדוגמה, אומרים ש
יש סיפור כזה שמספר איך הנשמה שלו התגלגלה לעולם. אז אני אקצר את זה קצת, אבל הסיפור הוא בגדול על יהודי שחי בצפת, כמה דורות לפני כן, והוא עשה איזשהו, הוא קיים איזושהי מצווה, איזשהו מעשה טוב הוא עשה, שעשה הרבה מאוד רעש בשמיים, אבל הוא לא סיפר את זה לאף אחד. ובשמיים לא רצו להבין מה הרעש הגדול הזה, כן? מה הרעש הגדול של הסיפור הזה, אז ולא, הוא לא מגלה. אז החליטו שיבחנו אותו, אני לא זוכר בדיוק את כל הפרטים של הסיפור, אבל בגדול זה הסיפור ככה, השטן רצה לרדת לבחן אותו, בסוף שלחו למשימה הזאת אליהו הנביא, ואליהו דפק לו בדלת והסביר לו וגילה לו שהוא אליהו הנביא, ואם הוא יספר לו מה הוא עשה, אז הוא יזכה בעצם ללמוד איתו יום יום, אתם יודעים מה זה גילוי אליהו, ללמוד עם אליהו הנביא תורה, זה מעלה שלא כל אחד יכול לוותר עליו כל כך מהר, ואותו יהודי אמר לאליהו שהוא מאוד מכבד אותו, אבל הוא לא הולך לגלות לו מה הוא עשה, כי זה רק בינו לבין הקדוש ברוך הוא. וזה חולל רעש יותר גדול בשמיים, זאת אומרת, על מה שהוא עשה עד עכשיו, לא הספיק, הוא עשה רעש עוד יותר גדול, וזה שהוא לא הסכים לגלות גם אחר כך. ובפועל מה שיצא, ככה אמרו שמי ששמר כל כך על הסוד, יבוא בגלגול נוסף, והוא בעצם יגלה את הסוד של כל התורה כולה לכל עם ישראל. ואומרים שזה גלגולו, ככה התחיל הסיפור של, ככה התגלגל בתור הבעל שם טוב. אנחנו רואים פה עוד סיפור שמדבר על עשייה שהיא כל כולה בעצנה לכת עם השם אלוקיך, וכל כולה זה משהו שהוא, כן, אין לו שום, זה כאילו לא מגיע מאיזשהו אינטרס חיצוני, כשאתה עושה לבד, אף אחד לא יודע, נתת צדקה, אתה מת שכל העולם ידע מזה, אתה התאמצת, אתה עיזת, אתה עקרת איזה משהו ממש מהבשר מבשרך, דמים נתת, ואף אחד לא ידע מזה. טוב, זה היה ככה הקדמה קטנה לשיחה הזאת, בהתחלה השיחה הזאת הולכת לגלוש למקומות אחרים קצת, בסוף אנחנו נראה איך זה מתקשר לסיפור שאני אומר את זה, ככה זה הזכיר לי את העניינים האלה. שבעצם אני הולך לדבר על זה בשיחה הזאת, שאני קצת עושה כאילו איזה, כזה, כן, קצת, איך זה נקרא, מוסיף איזה קצת תוספת, שכאילו בסופו של דבר הטופ של הקדוש ברוך הוא זה שהוא מנהל את העולם פה כאילו באופן של עצנה לכת, שאף אחד לא שם לב שזה בעצם הוא. כאילו, וזה הגדולה של עם ישראל, בגילוי הזה שאנחנו מגלים דווקא בהתלבשות של הקדוש ברוך הוא בטבע, דווקא מגלים פה את לא סתם נס ולא סתם פלא, אלא את עצמותו יתברך, ועכשיו ניכנס בפנים ונבין למה כל הסיפור הזה קשור לחנוכה. אז כמו שאתם יודעים, הסידור של אדמור הזקן זה סידור מדויק, הוא שווה לכל נפש, ככה כתוב, וכל מילה שבו קשורה לכל אחד ואחד מאיתנו, וכל פרט ופרט בו הוא נכתב בדיוקי דיוקים, ולכן אנחנו רואים פה שיחה שלמה שהרבי הולך להתעכב עכשיו על נקודה מתוך לשון של האדמור הזקן בנוסח של הנרות הללו בתוך הסידור שלנו לקראת חנוכה. אז אנחנו באות א' מתחילים השינוי בסדר שבין שלושת הביטויים הנמצאים בנוסח הנרות הללו. בנוסח של הנרות הללו נאמרים שלושה ביטויי לשון דומים. הנרות הללו אנו מדליקים על התשועות ועל הניסים ועל הנפלאות. מכירים? בסיום הנרות הללו מוזכרים שוב שלושה ביטויים אלו, אך בסדר שונה. להודות ולהלל, לשמחה הגדול על מה? על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. כן, בהתחלה היה לנו תשועות, ניסים, נפלאות. עכשיו יש לנו ניסים, נפלאות, וישועות. יש להבין אם כן, מהי הסיבה לשינוי בסדר שלושת הביטויים הללו. כן? יכולנו לקרוא את זה עוד 352 שנה, וזה לא היה מעניין אותנו בכלל. והרבי עושה מזה מעדנים. לוקח איזושהי נקודה שככה אנחנו קוראים את זה, כל הזמן לא עושים בכלל לב לפרטים האלה. מי זכר בכלל שיש הבדל בסדר? ועכשיו על הסדר הזה הולך לדרוש לנו שיחה שלמה, ועם נקודה מאוד עמוקה. עוד ב', נוסח הנרות הללו כולל את כל הניסים של ימי החנוכה. מן העובדה שבנוסח הנרות הללו אין נזכרים רק ניסיך, אלא גם נפלאותיך,
וישועותיך, רואים שמצוות הדלקת נר חנוכה איננה מהווה זכר רק לנס פך השמן, שהרי הוא איננו בבחינת ישועות, אלא לכלל סוגי הישועה שהשם הראה בימים ההם בזמן הזה, בזמן הזה, הנחלקים באופן כללי לשלושה סוגים, כפי שיוסבר בהמשך הדברים, ובתוך כל אחד מן הסוגים אנו מוצאים לשון רבים, תשועות, ניסים ונפלאות, כיוון שמראות ימי החנוכה כוללים כמה וכמה ענייני ישועה מכל הסוגים. כן? מה אמרנו? אז שאנחנו מדליקים נרות לזכר נס פך השמן, אבל אנחנו מזכירים בתוך הסיפור הזה לא רק את הסיפור של פך השמן, אנחנו גם מזכירים את הישועות ואת הניסים, כן, ושהיו גם כן חוץ מהנפלאות. מה אנחנו? אנחנו עדיין, אנחנו באות ב' בפסקה השנייה, או פסקה הראשונה, יותר נכון, אני פשוט מחולקת לעמודה השנייה. ולא רק זה שיש כמה סוגים, אלא כל הסוגים האלה נמצאים גם בלשון רבים, כלומר שהיו הרבה הרבה ניסים, תשועות ונפלאות. בכלל כל הסיפור של חנוכה, מי ש... זה לא היה סיפור של שבוע ולא של יום אחד, אלא זה, כל המהלך הזה מסתרע משהו כמו על איזה סדר גודל של 200 שנה, כל המהלך הזה של ניצחון המכבים על היוונים, התחיל במרידות פה או מרידות שם, וסיפורים כאלה, סיפורים אחרים, וזה לא קרה הכל ביום אחד. אנחנו רואים את סיפורי גבורה של נשים, של חנה ושיבת בנה, מכירים את הסיפור של יהודית ואוליפורנוס, כל הדברים האלה התרחשו, כל פעם במקום אחר יש לנו סיפורים בביתר, ויש לנו סיפורים במודיעים, ויש לנו בכמה וכמה וכמה מקומות, איפה התחיל הסיפור הזה באמת, אז רואים שזה מסתרע על זמן מאוד ארוך יחסית. הסבר זה עונה על קושייה חזקה אחרת בקשר להזכרת נס חנוכה כדלהלן. ממשיך הרבי, לגבי נס פורים קיימת חובה להזכיר את ההצלה והישועה מהמן הרשע גם ביום וגם בלילה. לא כן לגבי הניצחון על היוונים בחנוכה, שהיה אף הוא נס, ויותר מכך נס גלוי, ממסרת הגיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים וכו'. בעוד שנס פורים היה מוסתר בדרכי הטבע, נס הניצחון בחנוכה מוזכר בלילה רק ועל הניסים הנאמר בתפילת מעריב וברכת המזון. אז מה אומר פה בעצם? בוא נראה מה ההבדל בין נס פורים ונס חנוכה. זאת אומרת, את נס חנוכה, את נס פורים אתה מחויב להזכיר גם ביום וגם בלילה. בנס חנוכה אנחנו מחויבים, כן, מה אומר פה? הוא היה נס, לא סתם נס, היה נס גלוי, מסרת הגיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים וכולי, ונס פורים היה מוסתר בדרכי הטבע, כן? ונס הניצחון בחנוכה מוזכר בלילה רק בבעל הניסים, הנאמר בתפילת מעריב ברכת המזון. הוא אומר ככה, והרי תפילת ערבית היא רשות, וכן אין חובה לאכול פת בליל חנוכה, זאת אומרת בעצם ככה, התפילת ערבית שאנחנו מזכירים בית הניסים היא לא חובה. והברכת המזון אנחנו לא מחויבים, זה לא כמו בפורים שאתה מחויב בסעודה, אז אתה גם לא מחויב בסעודה. יוצא אפוא שאין חובה הכרחית להזכיר את נס הניצחון בחנוכה בליל חנוכה. אז בעצם אנחנו מחויבים להזכיר את נס חנוכה רק ביום. קושייה זו מתורצת בפשטות על פי אמור בסעיף הקודם, הדלקת נרות חנוכה אינו זכר לנס פך השמן, אלא גם לכל הניסים של ימי חנוכה. ואכן אנו מוצאים שאחת הדרכים להבעת זיכרון והלל השם הוא על ידי הדלקת נרות. זאת אומרת, מה שאבא אומר הוא בעצם שנרות חנוכה הם באמת באים, מזכירים לנו את הנרות של בית המקדש, וכשאנחנו מדליקים מנורה אז אנחנו משתדלים שיהיה בה דמיון מאוד גדול לבית המקדש, משתדלים שהשמן יהיה ראוי, השמן יהיה ראוי למאכל, אנחנו משתדלים איך זה נקרא, שהחנוכיה תהיה ממתכת, משתדלים להדר כמה וכמה שיותר, שיהיה דומה לנרות של בית המקדש, אבל אנחנו רואים שהסיפור הזה של הנרות, זה אחת הדרכים להבעת זיכרון ועלה להשם, וזה לאו דווקא, בא להזכיר דווקא את הנס של פך השמן, אלא זה מדובר על כל הניסים שקרו לעם ישראל בתקופה ההיא. עוד ג', הסיבה לשינוי בסדר שלושת הביטויים. השאלה שאלנו בהתחלה,
למה מחליפים סדר? בין ההתחלה של הנרות הללו לסיום. מסביר עכשיו ככה. זהו גם הסיבה בשינוי הסדר בשלושת הביטויים בנוסח הנרות הללו. בתחילת הנרות הללו מדובר על שלושת סוגי ההצלה והישועה שעשית לאבותינו בימים ההם. ולפיכך הם נמנים בסדר הזה על התשועות ועל הניסים ועל הנפלאות. כיוון שכך היה הסדר המאורעות, תחילה תשועות, אחר כך ניסים, אחרי זה נפלאות. לא כן בסיום הנרות הללו, שם מדובר על האופן שבו יוצרים שלושת הסוגים אצלנו את ההרגשה של להודות, להלל, לשמחה הגדול. ובעניין זה הסדר שהוא שונה. הסוג ניסים הוא הראשון, המביא את האדם לעניין ההודיה, והלל להשם, אחר כך סוג הנפלאות, ורק לאחר מכן סוג התשועות כפי שיובר להלן. הרבי בעצם זה אולי תמצית כל השיחה פה, זה הסיפור בעצם ככה. שהסדר שלה, כשהקדוש ברוך הוא פעל בעולם בזמן של הניצחון על אנטיוכוס, היה הסיפור שזה התחיל בתשועות, כלומר בישועות, למדרגה מסוימת של גילוי אלוקות בעולם, זה ישועות. אחר כך הוא עבר לניסים, ובסוף הוא הגיע לנפלאות. תכף הוא יפרט את זה. לעומת זה, כשאנחנו רוצים לעורר אצל יהודי את הצורך שלו להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, להודות ולהלל לשבח על ידי מה שאמרנו שגם החנוכיה עושה את העניין הזה, כן? זה שהחנוכיה היא אחת הדרכים להביע תודה לקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר שפה זה מופיע בסדר אחר, זה מתחיל בניסים, וזה עולה לנפלאות, ובסוף אנחנו דווקא מגיעים למשהו מאוד מיוחד, להודות על מה לתשועות. עכשיו אנחנו רק מדברים פה בינתיים בקודים. עוד לא הסברנו קצת מה זה שלושת הדברים האלה. אז אולי נגיד קודם כל במילים שלנו, ואחרי זה ניכנס ללשון של הרבי. תשועות, יעני המילה ישועות, מגיע מישועות, זה בדרך כלל דברים שהם הצלחות שנראות לנו כמו בדרך הטבע. כן? מצאת החנייה היום על הכיפה. אבל אתה לא רואה בזה נס. למרות שאולי יש מקומות שרואים בזה נס, אבל כן, מצאת החנייה, קרה לך ככה, קרה לך אחרת, הכל פה מתרחש כאילו באופן שהוא כביכול טבעי, יכול להיות באופן טבעי בכל אופן, זה נקרא ישועות, תשועות. כמו לדוגמה במקרה שלנו, עוד ללשון של הרבי, כשבאו בהתחלה הייתה מלחמה איפה, לא הייתה מלחמה בכל הארץ, היה בחלק אחד, באזור אחד, שם היו לא מעטים מול רבים, שם היו מעטים מול מעטים. השלב הראשון. השלב הראשון היה ש... כן, כמו שתי קבוצות. שתי קבוצות משחקות עכשיו. מי מנצח? יוצאים למלחמה, מי מנצח? אלה ניצחו, ולא אלה ניצחו, זה נראה כמו ישועות. ישועות של הקדוש ברוך הוא, ישועות, יכל להיות גם הפוך, יצא לפה, סבבה, נחמד מאוד, מעריכים את זה, אומרים תודה, אבל זה עדיין לא הרגשה של גילוי אלוקות בכזאת מדרגה. שלב הבא אחרי זה מגיע לנו הניסים. ניסים זה כבר מעטים מול רבים. זה היה השלב השני במלחמה. שכבר היה, תיקח את כל כמות היהודים ואת כל כמות היוונים שהייתה בארץ, זה כבר באמת מעטים מול רבים. זאת אומרת, זה התחיל בעיר אחת, וזה היה בהתחלה יחסית דו-קרב, אפשר להגיד fair fight כזה. אבל מפה נכנסו לתוך מלחמה של מעטים מול מעצמה שלמה, וזה כבר היה צריך ניסים. אחרי זה הגענו לשלב של פח השמן שדלק 8 ימים, זה כבר נפלאות. מה זה נפלאות? נפלאות זה משהו שהוא בכלל מופלא לגמרי, הוא כאילו מנותק מהמציאות, הוא שובר, משדד את מערכות הטבע כבר. סיפור אחר לגמרי. אז בוא נקרא בפנים, באות ד' מה רבי אומר. ההבדל המהותי בשלושת הביטויים, והביור, ההבדל המהותי שבין תשועות, ניסים ונפלאות. כאשר מישהו מנהל מלחמה נגד אחר, שכוחותיו דומים בהתחשבות בכמותם ובאיכותם גם יחד, לכוחות עצמו, עדיין זקוקו לישועת השם כדי לנצח. שהרי לפי הטבע גובר פעם צד זה ופעם צד אחר. ניצחון זהו באופן הנראה כעניין טבעי, ולא כנס שמעל הטבע. כי על פי הטבע יכולו לנצח את האחר. כן? אפילו אם תיקח, לא יודע מה... משחק כדורגל, אפילו קבוצה חלשה או בינונית מנצחת קבוצה חזקה, אתה אומר וואו וואו איזה כיף, אבל אתה לא רואה בזה נס של הקדוש ברוך הוא, אתה רואה בזה משהו מאוד, כן, דבר טבעי, יכול לקרות. אחר כך ממשיך לנס. נס הוא הצלה של למעלה מן הטבע. בניגוד לחוקי המציאות הטבעית, לדוגמה ניצחון במלחמה, כאשר המנצח הוא הצד החלש בהרבה מן הצד המנצח, המנוצח,
כך שבדרך הטבע הוא איננו יכול לנצח, ניצחון כזה הוא נס למעלה מהטבע. זה ממש ראינו גם בדורות האחרונים, מלחמת ששת הימים לדוגמה, ניסים כאלו שקרו פה, שצבא כל כך קטן ולא, אני יודע מה, לא מצויד כמו שצריך וכו' וכו', מנצח ככה וככה צבאות אדירים, ועושה את זה בשישה ימים, והופך את כל ה... כן? זה דברים ש... רבי. אומות העולם חשו בנס הזה, זה לא רק היה... כל העולם חש בנס הזה. אז זה הסברנו, כך שבדרך הטבע אינו יכול לנצח, ניצחון זה הוא נס. נס זה נקרא למעלה מהטבע. מה זה נפלאות? נפלאות הן תופעות הנקראות פלא. אצל הרואה אותן. אין אלה ניסים ברורים שאפשר למנותם כמאורעות בדרך הטבע, להם מאורעות המובדלים ומופרשים מן המציאות הרגילה, ולכן נקראים הם פלא, זאת אומרת, זה עניין נפלא. זה, אנחנו מכירים ניסים שקרו לעם ישראל, מקריאת ים סוף, דרך המן, דרך המכה, כל המכות שקדוש ברוך הוא הפליא במצרים, אז אנחנו ראינו פשוט דברים שהם היו משדדים את מערכות הטבע, דברים לא הגיוניים שקרו. דברים לא נורא. מה זה פלא? זה פלא. לא, זה נס. זה פלא. זה מה שאומר פה, ההבדל בין נס לפלא. נס זה באמת ש... בוא נגיד, אחד מנצח את מאה, כן? קטן וחלוש מנצח משהו שהוא גדול ממנו. זה משהו שהוא לא הגיוני. לא, אתה מרגיש שזה עדיין מקושר לטבע, זה עדיין שייך לטבע, זה עדיין מחובר לטבע, אבל אתה מרגיש את הנס שקרה פה. זה לא יכול להיות שיהיה דבר כזה. מה הסבירות, כן? מה הסבירות שאני אעמוד במקום כזה וכזה וכזה, שאני צריך בדיוק את זה ובדיוק הוא יגיע. אז אתה רואה, יש כזאת סבירות. זה בדיוק הגיע לי בדיוק במקום שהייתי צריך. אז מה זה? אבל זה נקרא נס. כאילו זה לא... זה לא במציא, זה כאילו ממש סבירות, ההסתברות היא מינימלית. אבל פלא זה משהו אחר לגמרי. כן, זה לא בתוך גדרי הטבע, הוא מופלא לגמרי מגדרי הטבע. הוא כאילו מרחף באוויר, כן, כמו שאתה עושה בדיוק, דברים האלה, הניסים והנפלאות שאתה עושה כל הזמן. כך מוצאים אנו לגבי גאולת האדמו"ר הזקן ביוטט כסלב, שהוא כותב עליה, הפליא לעשות בארץ. גאולת יוטט כסלב נגרמה באמצעות שרים, והייתה קשורה להשתדלויות רבות, אך לא היו אלה מראות רגילים כלל וכלל, היה זה דבר פלאי. לכן האדמו"ר הזקן משתמש בביטוי, הפליא השם לעשות בארץ, וכו'. טוב, זה גם מקשר אותנו קצת ליוטט כסלב, שאנחנו יוצאים ממנו יוטט חף, אנחנו... מה היה פילי אצל אדמור הזקן? כל ההשתלשלות של מה שקרה שם, זה לא היה דבר, כן, זה לא היה דבר... איזו שיחה למות והגלגל אחד כאילו. כל מיני דברים קרו שם בצורה פילית, אולי גם בצורה ניסית, אבל אדמור הזקן בסופו של דבר מסכם את זה כדבר פלא. כל מה שקרה שם היה בדבר פלא. גם המרעשר שלו וגם הגאולה שלו היו דבר פלא, וכולם היו עניינים רוחניים שהשתלשלו אחר כך חדרו למטה. כן, כל משהו, כל סדר השתלשלות שהיה שם בתוך המאסר והגאולה לא היה דבר רגיל, כך הוא אומר פה. אנחנו באות ה', בחנוכה היו שלושת סוגי ההצלה לפי סדר תשועות, ניסים ונפלאות. אמרנו את זה קצת קודם ונחזור על זה בפנים. שלושת סוגי ההצלה, כן, וישועת השם היו בימים ההם, בימי חנוכה ולפי הסדר. תשועות, אחר כך ניסים ואחר כך נפלאות. ניצחון החשמונאים התחיל כבר בעירה מודיעין, ששם נמצאו מתתיהו ובניו. היוונים רצו להקריב שם דבר אחר, כן, להביא חזיר, והחשמונאים עמדו מנגד וניצחו. כאן הייתה ישועה, אך לא נס גלוי ולא פלא גלוי, כי במודיעין לא היה מספר רב של יוונים, זאת היה שם יחסית פייר פייט. אחר כך ניהלו היהודים מלחמה נגד צבא רב של יוונים, ששלח אנטיוכוס, רב בהרבה מספר אנשי החיל היהודיים, והתרחש נס גלוי למעלה מן הטבע. מסר את הגיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים. היהודים ניצחו. לאחר ניצחון במלחמה נכנסו החשמונאים לבית המקדש, וגילוי שאין שם, שאין שמן טהור על הדקת המנורה, כי היוונים תימו את כל השמנים שבהיכל, עד שמצאו פח אחד
של שמן שהיה מונח בחותמו של כהן גדול, וזה אמנם איננו, וזה אמנם איננו נס גדול. ניתן אפילו לומר, אם יש מי שרוצה להתעקש על כך, שהיה זה עניין טבעי, שהיוונים לא הבחינו בפח זה, כדי לתאמו, ובמיוחד לפי דעת התוספות, שיש לומר שהיה מונח בחותם בקרקע, דבר שאינו רגיל כלל, מה עוד שהיה קיים לשקת השמנים, ששם לא עלה בדעת היוונים לחפש. ההסבר המבהיר את הוודאות בתהרן את השמן, שהיוונים לא תימאו אותו על ידי יסט. כן, אם היו מזיזים אותו, אפילו נוגעים בו, מזיזים אותו, כבר היו מטמאים את השמן, כמו שהיום יש עם יין, אותו דבר ככה היה בבית המקדש. אבל זה, כל זה היה עדיין בגדר של נס. לא הגיעו לפה, לא חיפשו שם, הוא היה קבור בחריץ, לכן לא נגעו בו, יש לזה איזשהו הסבר הגיוני וטבעי. אך עם זאת לא היה זה דבר פלא. נפלאות, את כל השמנים תימו היוונים, ורק פח יחיד זה היה מוסתר בקרקע ונשאר שלם ללא נגיעה. ואחר כך הראה עוד נס, ששמן זה דלק 8 ימים, וכן עוד ישועות ונפלאות. זאת אומרת, לא, הנפ... פלא זה שהוא דלק 8 ימים? זה הפלא, זה כבר פלא. זה כתוב נס. לא, כן, אבל זה... זה הכוונה שיש פה. כל זה עוד לא היה דבר פלא, כן? זאת אומרת, זה כן היה דבר פלא. כבר לפני כן זה היה דבר פלא. והנס, העוד יותר, הפלא העוד יותר גדול זה שהוא דלק 8 ימים. יפה. הסדר בהודיה, ניסיך נפלאותיך וישועותיך. אז זה מה שהתחלנו, אתה לא היית בו בהתחלה, נחזור אולי על האות, רק על השאלה של האות א', שהוא אומר, בתחילת, כן, לא משנה, אנחנו עושים חזרה קצת שנתרענן לקראת התשובה, שהוא אומר, בהתחלה הסדר הוא ישועות, ניסים ונפלאות. אחרי זה, בסוף של, של הנרות הללו, של הנוסח של הנרות הללו, אנחנו אומרים, ניסים, נפלאות וישועות. סדר שונה קצת. ובכן, בסדר זה, תשועות, ניסים ונפלאות התרחשו המאורעות בימים ההם בהודיה להשם. בהודיה להשם, הסדר הוא לכל הראש מודים ומעללים את השם על ניסים, הניכרים בגלוי, שהם באים מאת השם. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים ככה, שבהתחלה אנחנו, מה אנחנו מספרים את הסיפור? הסיפור היה לפי סדר של ישועות, אחרי זה ניסים, ובסוף הגיע נפלאות. אבל כשאנחנו באים להודות, כשאנחנו באים להודות, אז אנחנו רואים שהסדר משתנה. תשועות, זאת אומרת, המאורעות התרחשו תשועות, ניסים ונפלאות, ובסדר ההודיה יש סיפור אחר. אנחנו מתחילים להלל על הניסים, ואחרי זה אנחנו מהללים על הנפלאות, ורק בסוף אנחנו מגיעים לישועות, לתשועות. אז בואו נקרא בפנים מה שכתוב פה. לכל הראש מודים ומעלים את השם על ניסים, הניכרים בגלוי, שהם באים מאת השם. אחר כך מתעמקים יותר ומבחינים במשמעותם האמיתית של כמה מאורעות שהם נפלאותיך. גם אם אמנם הרוצה לטעות יטעה ויחשוב שאלה הם מאורעות בדבר הטבע. זאת אומרת, מה שאמרנו פה, אתה יכול לחשוב על נס, על נס של, שהקד שמן לא מצאו ולא יצריכו לתמות אותו ולא יזיזו אותו אפילו. אתה יכול להסביר את זה גם כן, אתה רוצה לטעות, אז הדרך סלולה לפניך לטעות ולהגיד שגם הדבר הזה הוא איזושהי הנהגה טבעית של הקדוש ברוך הוא. אתה לא רוצה לראות בזה נס דווקא. ואחרי זה, הסוף מגיע ככה ומודים ומעללים את השם עליהם. זאת אומרת, ברור לנו שנס זה דבר, או זה גלוי, זה קל, זה ברור, זה, אתה מרגיש את הניסיות שהייתה פה עכשיו. את ההצלחה שהייתה לך פה בעל המשוער, זה דבר שמביא אותך ישר לידי הודעה. זה קל, תמיד, זה ברור לך, כן? יש שלט, כתוב פה, הקדוש ברוך הוא היה בעזריך. אחרי זה יש שלט נוסף, עוד יותר גדול. עוד יותר, אלה פרטי פרטים, אתה מתחיל להסתכל בפנים, מתבונן בפרטים של מה שהתרחש לך, אתה אומר, בונה, זה פשוט פלא מה שקרה פה. כשאני מסתכל על זה יותר לעומק, אני קולט, זה היה פה, וזה קרה שם, וזה קרה, וזה קרה, וזה קרה, פוף, לא יאומן הדבר הזה. אבל בסוף, הפלא יותר, הסיפור הכי, הכי מיוחד שקורה פה, שבסוף אתה, המדרגה, עולה למדרגה יותר גבוהה. מה זה המדרגה יותר גבוהה? זה ישועותיך, בוא נראה, מודים מעללים את השם עליהם. ורק אחר כך מגיעים להכרה, שאפילו על ישועותיך, שאינם נס, ואפילו לא נפלאות, אלא חוקי הטבע, צריך גם כן להודות ולהלל להשם. כי להשם הישוע, גם הטבע עצמו הוא למעלה מן הטבע. ולפיכך צריכה גם ישוע להביא לידי הודיה והלל. זאת אומרת, שני הדברים האלה, בהתחלה צריך להרים אותך.
מביאים לך... כן, בדיוק. לא, ובהתחלה נותנים לך דברים ברורים וקלים. כמו שנותן לילד בהתחלה, אתה גורם לו להגיע לענייני קדושה על ידי ממתקים. ואחרי זה אתה מביא למישהו יותר מבוגר קצת דברים יותר חשובים, כסף, כבוד, כולי, אתה יכול למשוך אנשים, כן? חנוך לנער על פי דרכו, אתה מושך את הבן אדם לפי העניינים שקשורים אליו. אחרי זה הוא כבר מתחיל, כן, הוא כבר רץ לבד. גם פה קורה משהו קצת דומה. בהתחלה הקדוש ברוך הוא מראה לנו דברים ברורים, דברים קלים, דברים שאנחנו יכולים להבין אותם בשנייה אחת, וואו, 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 קרה לי פה נס. אחרי זה אתה רואה שגם יש עוד מדרגה, עוד יותר גדולה, נפלאות, זה מחזיק אותך, זה מקפיץ לך את דופק האמונה, זה מרים אותך, כן, את הדופק של אמונה והודיה להשם, הכרה, תודה והודיה להשם על הדבר הזה, וזה מביא אותך, אחר כך חייב להביא אותך, כי אם אתה תישאר במקום הזה, אתה תתרסק ביחד עם, כמו שזה יקפיץ לך את הדופק, ככה זה גם יוריד לך את הדופק. אחרי זה, זה מביא אותך למקום חדש. במקום החדש הזה, אתה מתחיל להתבונן, שעל כל צד ושעל, וכל דבר שקורה פה בעולם הזה, כל ההנהגה הרגילה של הקדוש ברוך הוא, ויכול רגילה, כן? אז היא בעצם, הישועות האלה, זה המדרגה הכי נעלית. שם הקדוש ברוך הוא מתלבש, בתוך גדרי הטבע, אתה לא מראה שום דבר. פעם הסברתי לכם קצת מה ההבדל, מה ההבדל בין נס שמשדד את מערכות הטבע, לנס שמתלבש בתוך גדרי הטבע. כן, רואים שהנס של פורים זה דוגמה לנס שמתלבש בתוך גדרי הטבע. מי שקורא את הסיפור של פורים לדוגמה, כן, אז הוא רואה שזה דבר שהיה יכול להיכתב בעיתון גם כן. מרדכי ישב בשער העיר, הוא הלך לשם, הוא הבין את השפה, הוא קרא את זה, הלך לפה, קרא לשם, זה נפל, היא הזמינה למסיבה, הוא תתתתי, קרא, קרו מקרים. לכן גם לא רואים שם, כן, זה מין סיפור יפה כזה. סיפור מדהים. לעומת זה, הצד השני של הדבר הזה, זה, אה? כן, לא מוזכר גם שם השם, אותו סיפור, אותו עניין. לעומת זה, הסיפור השני, שתמיד מייצג בפנינו את הנס שהוא משדד את מערכות הטבע, זה עניין של קריאת ים סוף, שם היה רעש וצלצולים, שם המים נעמדו, שם, כן, קפו תומות בלב ים, קרו דברים נפלאים, שקודם ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, זה היה חבל הזמן. ואז אנחנו רואים משהו מעניין, שרואים שהנס של פורים גבוה פי כמה וכמה הדבר הזה. מה יש שם בעצם? יש שם התלבשות של הקדוש ברוך הוא, באופן כזה שבעל הנס, זאת אומרת, זה לא בדיוק המדרגה הזאת, אבל יש גם מדרגה הזאת שבעל הנס אינו מכיר בניסו, זה כאילו דממה. הקדוש ברוך הוא מתלבש כל כך בתוך גדרי הטבע, ובעצם זה מראה על גדולה הרבה יותר גדולה שלו. אתן לכם דוגמה, שבן אדם לא יכול לחדור לאנשהו, כן? לא יכול לחדור, אני עכשיו משל על בני אדם, הוא לא יכול לחדור לאנשהו, זה מראה על הגבלה שלו. זה מראה על הגבלה שלו. אם הקדוש ברוך הוא יכול להישאר רק הטבע והקדוש ברוך הוא, זה שני דברים נפרדים. לא יכול, הקדוש ברוך הוא לא יכול לחדור את הטבע. אז מה הוא יעשה? הוא ישדד את מערכות הטבע. ישבור את הטבע, יקופף את הטבע, יעמיד את המים כשהם צריכים, כן, לנזול, יהפוך את המים לדם, יעשה כל מיני פירוטכניקה. אז בעצם על ידי הפירוטכניקה הזאת היא לא מעידה על גדלות של הקדוש ברוך הוא, על מה היא מעידה? היא מעידה דווקא על צמצום, על הגבלה, שהוא לא יכול לחדור את הטבע. לעומת זה, כשהקדוש ברוך הוא מכניס את הניסיות שלו באופן כזה, שזה חודר ופעפע לתוך הטבע. אתה אפילו לפעמים לא שם לב לזה, אבל זה חודר את הדבר הזה, זה בעצם גילוי של מדרגה הרבה יותר נעלית ממנו. גילוי של עצמותו התברך. הוא בעצם, הוא והטבע, זה לא דברים נפרדים. זה אולי מתגלה פה רק, כן, טבע משול טבוע, עולם משול נעלם, כל מה שאנחנו מכירים, אבל הוא בפנים, הוא יושב בפנים. וזה שהוא בפנים עד הסוף בעצם, עד כל פינה ופינה, ממלא כל עלמין, שהוא נמצא בדבר הזה, אז אנחנו, אז זה מראה דווקא על הגדלות שלו, לא על הקטנות שלו, על הגדלות שלו. זאת אומרת, שניסים של פירוטכניקה הם יותר קטנים מניסים של הנהגה טבעית כל הזמן, שמגיעים עד למצב שבעל הנס אינו מכיר בניסו בכלל, אתה אפילו לא יודע שאתה חי כל הזמן בנס. וזה מה שהרבי אומר לנו פה, שבשביל לעורר את הבן אדם בהתחלה מביאים לך ניסים, ואחרי זה מביאים לך קצת נפלאות, עוד יותר, אבל בסופו של דבר זה אמור להביא אותך להכרה, שגם בהנהגה הרגילה שלך כל הזמן, כן? כמו יציאת מצרים, יציאת מצרים בהתחלה להם מסר מקור, אחרי זה עשה להם קריאת ים סוף, מתן תורה, כן, הרבה פירוטכניקה,
בסוף נכנסים לארץ, נכנסים לארץ, צריך לתת מעשרות, לשתול שתילים, מה אומרים, מה... להביא ביקורים, מה זה מצווה של ביקורים, מה אתה עושה ביקורים, אתה הולך ואתה אומר, אתה מודה שכל מה שאתה עמלת, זה רק לגלות את כוח השם בעולם הזה. כל העבודה שלך היא נחמדה מאוד, אבל מי שהביא את הזרע הזה להיות עץ פרי, ואת התאנה הזאת להביא לבית המקדש, אני אומר תודה לקדוש ברוך הוא, למה? כי אני מגלה בעצם שהקדוש ברוך הוא נמצא גם כן, זה הסיום. הסיום הוא מתחיל בנפלאות, בניסים, עובר לנפלאות, הסיום הוא בסוף להבין שכל הבריאה הזאת זה גילוי אלוקות אחד גדול רק באופן טבעי. ועל הדבר הזה, זה בעצם, וזה מה שרבי אומר פה, השינוי בנוסח בסופו של דבר הוא בשביל שאנחנו נגיע, זה מתחיל בניסים, נפלאות, מה שמעורר אותך להודות, בהתחלה אי אפשר לעורר אותך להודות על ידי ישועות. על זה שהלכת עכשיו ברגל, כן? נקרא לך שרוך, או נתקע, לא יודע מה קרה לך, אז זה לא מעורר אותך. האם אני אעורר אותך בניסים, אחרי זה אני אעורר אותך בנפלאות, אז אתה תבין בסוף שהשרוך שנקרא לך בדרך, זה גם כנס אחד גדול. זה הדרך שלך להגיע לשם. ולכן הוא אומר שמשנים את ה... בשביל לעורר את תודה, לעורר את תודה, משנים לך את הנוסח בסופו של דבר. אז נקרא עוד פעם את הפסקה האחרונה של האות ו', לפני שאנחנו עוברים לאות ז', נקרא אותה שוב פעם, ורק אחר כך מגיעים להכרה שאפילו על ישועותיך, שאינם נס ואפילו לא נפלאות, אלא חוקי הטבע, צריך גם כן להודות, להלל להשם, כי להשם הישועה, גם הטבע עצמו הוא למעלה מן הטבע. ולפיכך צריך גם ישועה להביא לידי הודיה והלל. עוד זין. אפשר להגיד משהו אחר? בטח. לחיים, לחיים. שמתחבר לזה מאוד, הרב השרון, יובל השרון, אמר, בטח זה שיינברגר, שטבע, הוא מסביר את זה מאוד יפה, שטבע זה נס שהתרגלנו אליו. זאת אומרת, אתה לוקח גרעין של איזה פרי, זורק אותו באדמה, הוא נרכב, פתאום יוצא מזה צומח מזה משהו, מה שאנחנו מאוד רגילים, אבל... כן, נכון. אנשים לא מסוגלים להבין תחיית מתים, אבל את זה כאילו זה נראה להם הכי נורמלי והגיוני שזה קורה. נכון, מסכים איתך. נרכב באדמה ויוצא אחרי. נחלט. עוד זין, הנהגת בני ישראל היא הנהגה ניסית בלבוש הטבע. לעומקו של עניין השפעת החיות, השפע האלוקי ליהודים היא לכתחילה. מבחינת האלוקות שלמעלה מן הטבע, אלא שההשפעה לובשת צורה של טבע, כלומר, בנוסף לכך שהנהגת הטבע בכלל היא הנהגה אלוקית, ולכן היא באמיתתה למעלה מן הטבע, כפי שהמושג טבע מתפרש בעינינו, בכל זאת גם הטבע הזה הוא לגבי יהודים רק לבוש חיצוני להנהגה ניסית, שבה השם מתנהג עם ישראל. לפיכך, מי שיש לו עיניים מהירות, כן? רואה, זה ביטוי יפה, עיניים מהירות, רואה את האמת, שכל זה הוא מלכתחילה עניין ניסי, כך שהלבוש הטבעי אינו תופס אצלו שום מקום. וכן, הוסבר פעמים רבות, פירוש של מאמר חז"ל, מאמין בחי העולמים וזורע, כן? חוקי הטבע, בדיוק מה שאמרת עכשיו, אתה רואה? חוקי הטבע, קביעתו של השם שזרע וקציר לא ישבוטו, הכוונה שהחוקי השמיים, גורמי השמיים, זרע וקציר, הכוונה זה תקופות העונה, לא ישבוטו, אינם מהווים אצל היהודים סיבה אמיתית לזריעה. הסיבה האמיתית לצמיחה שבגינה הוא זורע, כיוון שהוא מאמין בחי העולמים. זה בעצם הסיפור של יהודי. יהודי וגוי יכולים לעשות שתי פעולות דומות. אצל גוי זה עניין שלו, ואצל יהודי הנקודה שלו זה שהוא צריך להכיר בכך, שכל המהלך הזה הוא מהלך אלוקי. הכל נובע, הכל קורה, והכל, כן, והכל בעצם זה גילוי אלוקות בלבוש של טבע. בואו נמשיך לאות ח', דווקא הניסים הלבושים בטבע הם במקורם גבוהים ביותר. מוסבר בתורת החסידות שהגבוה הגבוה ביותר מתגלה דווקא במטה, מטה ביותר. כך גם לגבי הניסים, שורשם של הניסים המלובשים בטבע גבוה, משורשם של הניסים הגלויים, זה מה שהסברנו קודם, על נס שמשדד את מערכות הטבע, לבין נס שאנחנו מכירים בו, שהוא נראה לנו כמו איזו מציאות רגילה, כמו ההבדל בין נס פורים לבין נס קריאת ים סוף, מה שהסברנו קודם. ולטבע עצמו יש שורש גבוה עוד יותר. ניסים גלויים נובעים מגילויים והשפעות אלוקיות.
המוגבלות בתחום של גילוי, הנס מוכרח להיות גלוי. זה מה שהסברתי לכם קודם גם כן. בניסים המלובשים בטבע נובעים מאור והשפעה הנעלים מגילוי, ולכן מסתתרים בניסים בלבוש הטבע. אך בכל זאת, כיוון שהלבוש הוא באופן הנקרא פלא, נפלאות, אצל המתבונן בהם, עד שנראה בחוש שהם רק למעלה מהטבע. מובן שזהו אור שהוא בכל זאת במסגרת של גילוי. עכשיו המדרגה של ישועות. רק עניין התשועות המלובש בטבע ממש נובע מעצמות האלוקות שאיננה בתחום של גילוי כלל, ומשום כך מתגלית הישועה של למעלה מהטבע, שבא מהקדוש ברוך הוא בעצמו, אופן שנראה שזהו הטבע ממש. ואכן זהו הסדר של שלושת הסוגים, להודות, להלל לשמך הגדול. כשרוצים להודות אל הקדוש ברוך הוא, אז מה הסדר של הסוגים? ניסיך, נפלאותיך וישועותיך. תחילה מודים ומהללים על העניינים הקשורים לגילוי, שמהם נובעים ניסיך, אחר כך בקשר לאור של למעלה מגילוי, הנפלאותיך, ורק אחר כך מגיעים להודיה, להלל, לשמך הגדול, בעיקר על ידי ישועותיך. אז אם אנחנו זוכרים מה שאמרתי לכם בהתחלה, זה ככה פרפרזה שלי קצת על השיחה הזאת, שבעצם כשאנחנו פועלים, הקדוש ברוך הוא בעצם, הוא במדרגה הכי גבוהה שלו, כמו שאמרנו לגבי עניין התשובה, שהתשובה הכי גבוהה זה כשזה הצנה לכת, האות ה', מה שרבי זוש עשה, פירק את התשובה, האות ה' זה האות האחרונה. הצנה לכת עם השם לוקח, בעצם המדרגה הכי נעלית שיש, שהקדוש ברוך הוא נמצא פה באופן של הצנה לכת. אנחנו לא רואים את זה, הוא כאילו, כביכול אני אומר, זה ככה מזכיר לי, כאילו בשיא הצניעות שלו, בשיא הענווה שלו, הוא בעצם נמצא פה כל הזמן, פועל כל הזמן באופן של ישועות, ואנחנו אמורים, אנחנו לא מזהים את זה, לא שמים לב לזה, אפילו מתרגזים לפעמים על דברים שקורים לנו, אפילו לכן רוגז זה, כן, זה קשור בעניין של כפירה, אתה בעצם לא מודה בזה שיש מציאות אלוקית פה, ולכן גם העבודה שלנו לעשות לו התברך דירה בתחתונים, זה בדיוק העניין, זה כל הנקודה של יהודי, זה לגלות לו פה, לגלות את הקדוש ברוך הוא במקומות הכי מוסתרים, הכי נעלמים שיש. אז זה הסיפור בעצם. וחנוכה, ככה רבי אומר שאנחנו צריכים להודות, בשביל דבר, גם מי שיקרא את הדבר מלכות של, של השבוע, של, אז יראה שבאמת הנקודה היא להודות, להודות ולהודות ולפרסם ניסים שקורים לבן אדם, גם ניסים שהם נראים לך דברים קטנים וקלים וכולי, בכל דבר אתה צריך לראות, כן? בדרך כלל אנחנו היום, הקליפה של העולם הזה זה להיות קול, להיות קר, להיות אדיש. הרבי אומר לך ההפך, אתה תחמם, תתרגש, וגם תודיע לעצמך ותודיע לכולם שכל דבר פה בעצם קרה לי נס, קרה לי השגחה פרטית, כל דבר הוא השגחה פרטית, כל דבר הוא אצבע אלוקים, כל דבר הוא מעט השם, וכל דבר אתה אומר ברוך השם ותודה לאל. זה גילוי אלוקות בעצם לעשות לו להתברך דירה בתחתונים. ודאי אתם שואלים את עצמכם שאלה, למה הרב נמצא עם עניבת פפיון כל השיחה? סתם כי מצאתי עניבת פפיון בדרך, זה א', אבל אחר כך קראתי את הדבר מלכות, וזה מאוד התאים לי, כי הרבי מדבר שם על העניין של ופרצת, של קליפת צרפת, של להתלבש בעזה לקרתה, התנהג בנימוסי, שדווקא על ידי זה אתה מעורר את המוציא, את ה, כן, את ה, אתה מוציא את הכוח של אותה קליפה, של אותה ארץ שאתה נמצא בו, שאתה מתעסק בענייני תורה ומצוות בנימוסים של אותה מדינה, אז נראה לי ככה זה מתאים להיום. אז שאלה